אתה? אני שומר על דני, איפה? אתה התקלת. בסדר. זה טוב שאתה עושה לי אותנו, אז אנחנו החלטנו להתגבר על זה. אתה תיכנס, אתה מוזמן. לא, זה כבר אנחנו נהיה מלאים כנראה. כן. אתה מכיר את זה? אתה מכיר עובר יומו בוטל קורבונו? נכון, עבר יומו בוטל קורבונו. כן. כל השבוע אני לוקח אותו לטייל, בסוף הוא בורח ממני. כן, יסיר יפתהן. טוב, לא משנה, תהנו. בכל מקרה, גם אתם, אם אתה בא מוקדם, אתה יכול להתכנס. לא, איזה מוקדם. עכשיו אנחנו כבר התחלנו לאכול נגלה שנייה. שתינו, צריך שהיין קצת יירגע. שהיין יירגע, ואז אנחנו נוכל לנהוג. נכון. חשוב, מנוחה. תגיד לבני, אני אבוא איתו חשבון, אל תדאג. למה לא הזמינו אותנו? אני לא יודעת, ויקי. מה יתבע? כל הזמן אני לקט, אני עובד, אני לא רוצה, יאללה. אתה מבין? אוכלת, אני עובד. לא, היא יושבת בפינה להם. יאללה, אני לא רוצה. רצו שהיא תבוא כדי שיתנגן את התהילים.